ראיתי בקרב שלי אנשים נשרפים, אני צריך לראות כמה אזרחות אנשים נשרפים. למה? למה אני צריך לעשות את זה? למה? מה קורה לכם? מה קורה לכם? טפלו בנו כבר. זעקת הלומי הקרב הגיעה היום לכנסת. 20 נפגעי נפש שמו קץ לחייהם בגלל שלא היה מענה והייתה הזנחה קשה של המשרד. לאחר מותו המצער של בר קלף שהצית את עצמו בשבוע שעבר ומת מפצעיו, ומותו של אור דוניו, גם הוא הלום קרב מוכר, התכנסה היום השדולה להלומי קרב בכנסת לדיון מיוחד באמצע הפגרה. אני אלון סער, הבן של רונן סער, הוא כבר חודש נמצא במצב של צמח. למה? כי הוא התאבד, ניסה להתאבד לפחות, בפעם ה-10, 11. יש לילות שאני לא יכול לישון. אם אתם רוצים, יש לי פה סרטון של אבא שלי תולה את עצמו מול אגף השיקום כדי שיכירו בו. למה אני צריך לראות את זה? למה חייל בעזה שנמצא בפעילות צריך לקבל שיחות מאנשים שאומרים לו תפתח עכשיו את הפייסבוק, יש לייב, אבא שלך מתאבד? למה אני צריך לראות את זה? למה הם לא מקבלים טיפול? למה הם לא מקבלים טיפול? למה המשפחות לא מקבלות טיפול? למה אני צריך לסבול את זה? שמשרד הביטחון ייקח אחריות ולא ישאיר אותנו תלויים. אבל אם הוא משאיר אותנו תלויים, אז הנה, אני תליתי לבד. תלו אותך והכל ממשיך פה כרגיל. בקבוצות של הלומי הקרב יודעים לספר על עוד ועוד מקרים, על הלומי קרב שלא הצליחו להחזיק מעמד והתאבדו. לימור לא